הניסיון שצברתי בשנים של עשייה ספורטיבית ברמות הגבוהות בעולם הביא אותי להשתתף באולימפיאדת לוס אנג'לס ולהשתתף באליפויות עולם. העניקו לי כלים וניסיון שאותם אני מביא לעזור לכם במימוש הפוטנציאל שבכם. בעבורי התואר דוקטור אינו מסתכם רק במתן טיפול ושירות מקצועי. דוקטור אינו מחנך, כי עם הידע הנכון אתם יכולים לקבל החלטות שיקדמו את הבריאות שלכם. היי, שלום לכם. שמי דוקטור שמי סגיב, ומשחר ילדותי תמיד ריתק וסקרן אותי כיצד גוף האדם מתפקד, מה קורה כשאנחנו נפצעים או נהיים חולים, וכיצד ניתן להביא את גופנו לבריאות האופטימלית. לשם כך, הקדשתי את חיי. כיום, כ-20 שנים לאחר סיום לימודי הכירופרקטיקה, אני ממשיך לנסוע להשתלמויות בארץ ובעולם, וזאת כדי לדאוג להתפתחות המקצועית שלי. יש בי תובנות, ניסיון וידע רחב לגבי מה זה בריאות וכיצד הגוף אמור לתפקד בצורה הבריאה ביותר, כך שאתן תוכלו לחוות בריאות ברמה הגבוהה ביותר. הניסיון והידע הרב שצברתי אפשרו לי לפתח שיטה ייחודית המשלבת מגוון של שיטות טיפוליות שבסיסן נועדו לשחרר את מערכת העצבית מדפוסי מתח שהצטברו כתוצאה מחבלות, טראומות ונזקים, ולאפשר למערכת העצבית לנהל את הגוף באופן האידיאלי ביותר. אני מקיים הרצאות שבועיות במרפאותיי ברחבי הארץ, מפרסם מאמרים, כותב טורים ומנהל פורומים בנושאי בריאות. 20 שנות טיפולים בעשרות אלפי לקוחות לימדו אותי שבריאות, רווחה וצמיחה אינם רק שאיפות או חלומות, אלא זה ממש אפשרי עבורך, עבורך ועבור משפחתך.